מבוסס על מצווה לקיים דת ופשט בגדי חול וירג טבל תפילה ראשונה, כמו שהוזהר ועלה ונסתפג. נתנו לו בגדי זהב ולבש, וקידש ידיו ורגליו. מיד מקבל את כבש התמיד ושוחט בו רוב שניים, ומניח הכהן אחר לגמור את השחיטה. מקבל את הדם וזורקו על המזבח כמצוותו. להיכל להיכנס להיטיב 5 נרות ולהקציר את הקטורת, ולהיטיב את 2 נרות הנשארות. ויצא והקריב את הראש ואת האיברים כמצוותן. בכל יום יעשה מנחת התמיד בחביתין, וינסך את היין בכלי יושר, וימחל בשבת. ביום השבת מקריב 2 כבשי מוסף שבת ומנחתם, ועורכין לחם הפנים, ומקטיר הבזיקין כמשפטן. ואחר כך מקריב פרה עולה ו7 הכבשים של מוסף היום, ומנחתם כמשפטם. יבוא מיד לבית הפרווה ובקול שיטן, ויפרסו לו סדין של בוץ בינו לבין העם כבראשונה. טרם יפשוט בגדי זהב, מקדש בנקיות ידיו ורגליו מקיטון של זהב. חל ופשט בגדי זהב וירד טבל ועליו ונסתפג. זהבי מעביר ולבנים לובש, שעבודת היום בבגדי לבן. ומיהר וקידש ידיו ורגליו ובא תחילה אצל פרעה. ופרעה היה עומד בצפון עזרה כנגד בין האולם למזבח, ראשו לדרום פניו למערב, והכהן עומד במזרח ופניו למערב. הוא עומד בהמה לפני אל העליון ואומר עליו דברי וידוי. שמח שתי ידיו עליו והתוודה. כאן חיה אומר אנא השם, חטאתי חביתי, פשעתי לפניך אני וביתי, אנא בשם. כפר נא על החטאים, לעוונות, לפשעים שחטאתי, שעביתי, שפשעתי לפניך אני וביתי. ככתוב בתורת משה עבדך, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני עמוני. והכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, היו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המברכים ואומר להם תטהרו, אתה בטובך מעורר רחמך, וסולח ליש חסידיך. דרך ובא לשער ניקנור, והוא למזרחה סהר על צפון המזבח, סיגן מימינו וראש בית אב משמאלו, ושם שני שעירים פניהם למערב ואחוריהם למזרח, אחד לימינו ואחד לשמאלו. תרה בקלפי והעלה 2 גורלות להתנעם על השעירים, אם של שם עלה בימינו. סיגן אומר לו אישי כהן גדול, אגביה ימינך. אם עלה בשמאלו ראש בית אב, אומר לו אישי כהן גדול, אגביה שמאלך.
גורל ימין כשהוא של שם כשנותנו על הצעיר. אומר להשם חטאת, והכהנים והעם עומדים מעזרה. כשהיו שומעים את שם המפורש יוצאים מפי כהן גדול בקדושה וטהרה. היו קוראים משתחווים נופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם בעיד. בשעיר עזאזיל אישו של זהורית משקל שני סלעים בין קרנה ויקשור, ויעמידהו בשער המזרח כנגד בית שילוחו, אף בשעיר שהוא של שם קשור לשון של זהורית כנגד בית שחיטתו בצווארו. ובא לו שני אצל פרעה ואומר עליו וידוי ביתו ווידוי אחיו הכהנים, ושמה קשתי ידיו עליו התוודה. כך היה אומר אנשים חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך אני וביתי בני אהרון עם קדושך. אנא בשם כפר נא על החטאים ולעוונות ולפשעים שחטאתי, שעביתי, שפשעתי לפניך אני וביתי ובני אהרון עם קדושך. כתוב בתורת משה עבדך כי ביום הזה יכפר עליכם, יתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם. והכהנים והעם העומדים בעזרה. כשהיו שומעים את שמו מפורש יוצאים פי כהן גדול קדושה וטהרה, היו קוראים משתחווים ונופלים על פניהם ואומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם בעיד. אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגד המבריכים ואומר להם תטהרו ואתה בטובך מעורר רחמך וסוליח לשבט משרתך. אחר וידוי שקט בעוצמה עשו חטאתו וחטאת העם, בדק סכין ושחט פרעה וקיבל דמו במזרק טהור. גם לחברו מיד יתנהו למרס בדמו כדי שלא יחרוש. דם זה הניח ביד מי שממרס בו על הרובד הרביעי של היכל מבחוץ, ונוטל מחתה של זהב אדום קלה מחזקת 3 קבין בידה ארוכה, ועלה לראש המזבח ופינה גחלים שמחציתן גחלת ומחציתן שלהבת הילך ואילך, וחטא מנהן לוחשות מצד מערב המזבח, והורידם מלאה גחלי אש לוחשות, והניחה על הרובד הרביעי שבעזרה. הוציא לו כף ריקן ומחתה מלאה כתורת דקה מן הדקה, חפן ממנה מלחופניו, לא מחוקות ולא גדושות אלא תפופות. ונתן לתוך הכף ונטל ממנו מחתת הגחלים, ובשמאלו כף הקטורת, זירז עצמו ונכנס לקודש הקודשים עד שמגיע לארון, והניחה מחתה בין בדי הארון, ובבית שני מנחו על אבן השיטייה ואחז שפת הכף בראשי אצבעותיו ובשיניו, ועירה הקטורת וגודלו לתוך חופניו עד שיחזירה למלוא חופניו כמו שהייתה. חפן וצוואר את הקטורת על גבי גחלים, צד מערב ממתין שם עד שיתמלא הבית כולו עשן. טהור לב פסע ושב לאחוריו, פניו לקודש ואחוריו להיכל, עד שיצא מהפרוכת ומתפלל בהיכל תפילה קצרה. וכך הייתה תפילתו של כהן גדול בהיותו בהיכל, יהי רצון לפניך השם
אלוהינו, לאבותינו, שתשנזו בעלינו, על כל עמך ישראל, כל מקום שהם ימשכונה, תגישו מה, ואל תיכנס לפניך תפילת עובר דרכים לעניין הגשם, בלבד בעת שהעולם צריך לו, ושלא יצטרכו עמך בישראל בפרנסה זה לזה, ולא לעם אחר, שנה שלא תפיל באישה את פרי בטנה, שיתנו עצי השדה את תנובתם, ולא יעדי עבד שולטן מדי בית יהודה. יצא ונטל דם הפר ממי שמרס בו, ונכנס למקום שנכנס ועמד מקום שעמד, וטובל אצבעו על כל הזיה, ויזמנו על פני הכפורת מלבד אהרון, אחד למעלה ושבע למטה, ולא היה מתכוון לעשות לו למעלה ולא למטה, אלא כמצליף. וכך היה מונה אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. יצא והניחו על כאן הזהב הראשון שהיה בהיכל, בצאתו הביאו לו שעיר חטאת של שם, שחטו וקיבל דמו במזרק טהור. לפני מכנס לזאת דמו בין בדי אהרון, כסדרי שיזה דם הפר, אחד למעלה ושבע למטה. ולא היה מתכוון לעשות לו למעלה ולמטה, אלא כמצליף. כך היה מונה אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע, אחת ושש, אחת ושבע. יצא והניחו על כאן הזהב השני שהיה בהיכל מההר, אחר שני יחדם שעיר ונטל דם הפר מכאן הזהב, ועומד בין מזבח הזהב לפרוכת, ויזה ממנו לפני הפרוכת כנגד אהרון מבחוץ, אחד למעלה ושבע למטה. ולא היה מתכוון לעשות לו למעלה ולא למטה, אלא כמצליף. כך היה מונה אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. נחץ והניח דם הפר ונטל דם השעיר שנית, ויזמנו לפני הפרוכת כנגד אהרון מבחוץ, אחד למעלה ושבע למטה. ולא היה מתכוון להזות לו למעלה ולא למטה, אלא כמצליף. כך היה מונה אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. שש וירד המפה לתוך דם השעיר, ונתן מלא בריחן כדי שתערבו יפה יפה. בא ועמד לפי מזבח הזהב לעשות מדם התערובת על ארבע קרנותיו כסדרן, מתחיל מקרן מזרחית צפונית ומסיים בקרן דרומית מזרחית. ואחר כך חוטי הגחלים האפר שבמזבח הזהב, אחר כך חוטי הגחלים האפר שבמזבח הזהב, הילך וילך עד שמגלה זהבו, ומזה מדם התערובת על טהורו, ומזה מדם התערובת על טהורו של מזבח 7 פעמים מצד דרום, במקום ששלמו מתנות קרנותיו. פסע ויצא לצד דרום חוץ לאולם ושפק את השיריים על יסוד מערבי של מזבח הצאן. צעד ובלו אצל שער המסתלח לעזאזל להתוודות עליו אשמת קלה, ושמה קשת ידיו
עליו התוודה וכך היה אומר אנא השם חטאו עמו פשעו לפניך עמך בישראל אנא בשם כפרנה לחטאים ולעוונות לפשעים שחטאו שעבו שפשעו לפניך עמך בישראל כתוב בתורת משה עבדך כי ביום הזה יכפר עליכם יטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני והכהנים והעם העומדים בעזרה כשהיו שומעים את שם המפורש יוצאים פיקוד גדול בקדושה ובטהרה היו קוראים משתחווים נופלים על פניהם ואומרים ברוך השם כבוד מלכותו לעולם ועד אז הוא היה מתכוון לגמור את השם כנגדם מברכם ואומר להם תטהרו ואתה בטובך תעורר רחמך סולח לעדת ישורון קרא לאחד מן הכהנים מזומן מאתמול ומסרו לו להוליכו לארץ גזירה למדבר שמם כשמגיע לצוק חולק לשון של זהורית שבקרניו חציו קושר בסלע חציו בין קרניו דחפו בשתי ידיו לאחוריו הוא היה מתגלגל ויורד ולא היה מגיע לחצי ההר שנעשה איברים איברים הוא אומר כך ימחו עוונות עמך בית ישראל ודרכות היועצים ומניפים בסודרים כדי שידעו שהגיע ישראל למדבר רצו בנו אצל הפרוויץ לצייר הנשרפים קרען והוצאת אמוריהם ונתנם במגס כתירן על גבי מזבח בשרן כלען במקלעות משלחן ביד אחרים להוציאן לבית השרפה שב ויצא לעזרת הנשים אחר שהגיע ישראל למדבר מברך ברכת התורה שלפניה וקורא בתורת כהנים בפרשת החרימות ובאח בעשור וגולל את התורה ומניחה בחיקום ואומר יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן ובעשור שבחומש הפקודים קורא על פי מברך ברכת התורה שלאחריה ומוסיף עליה 7 ברכות על העבודה ועל ההודאה ועל מחילת העוון על המקדש ועל ישראל על הכהנים על שיער התפילה תיקן צעדיו לבית התפילה קדיש ידיו ורגליו ופשט בגדי לבן ירד וטבל ועליו נסתפק הביאו לו בגדי זהב ולבש וקדיש ידיו ורגליו יצא והקריב את הסייר הנעשה בחוץ שהוא ממוסף היום אחר כך מקריב את אלו ואת אל העם ואחר כך מקטיר אמורי החטאות עושה מנחת שני העדים כמשפטן ואחר כך היה עושה נזקי כל המוספים כמשפטן אחר כך מקריב תמיד של בן 40 ועשה אותו כהלכתו אחר כלותו מעשות כונן לעוד בלו לבית התבילה וקידיש יד ורגליו פשט בגדי זהב וירד וטבל ועל המסתבק הביאו לו בגדי לבן ולבש קידיש ידיו ורגליו נכנס לבית קודש הקודשים להוציא את הכף ואת המחתה שהכניס בשחרית עוד בלו לבית התבילה וקידיש ידיו ורגליו פשט בגדי לבן וירד וטבל ועל המסתבק הביאו לו בגדי זהב ולבש וקידיש ידיו ורגליו נכנס להיכל להקטיר קטורת של בן 40 ויצא והקריב מנחת תמיד, מנחת חביתין והנסחין כמשפטם נכנס להדליק את הנרות השתחווה ויצא כדי שידיו ורגליו ופשט בגדי זהב והביאו לו בגדי עצמו ולבש ומלבין אותו עד ביתו ויום טוב היה עושה לאוהביו צאתו בשלום מן הקודש אשרי העם שככה לו אשרי העם שאמון אלוהיו וכן כמו שמעת תפילת כהן גדול בהיכל
כמו כן, מפינו תשמע ותושיע. יהי רצון לפניך, השם אלוהינו ולאבותינו, שתהי שנה זו הבאה עלינו, על כל עמך בישראל בכל מקום שהם שנת אורה, שנת ברכה, שנת גילה, שנת דיצה, שנת הוד והדר, שנת בעד טוב, שנת זמרה, שנת חדווה, שנת טובה, שנת תלולה וגשומה לברכה, שנת ישועה, שנת כלכלה, שנת לימוד, שנת מנוחה, שנת נחמה, שנת ששון, שנת אלצון, שנת פדות, שנת צהלה, שנת קוממיות, שנת קיבוץ גלויות, שנת קיבול תפילות, שנת רצון, שנת שלום, שנת צבא, שנה שתולכנו בה קוממיות לארצנו, שנה שתדבר בה עמים תחתנו, שנה שתכתבין לחיים טובים, שנה שלא יצטרכו עמך בישראל לפרנס הזלזל ולעם אחר, שנה שתמנע בה מגפה ומשחית מעלינו מעל עמך ישראל, שנה שלא תפיל אישה את פרי בטנה, שנה שלא תרע שום צער ונזק לכל עמך בישראל, לכל מקומות מושבותיהם, שנה שתטע אהבתך ויראתך בלב הטועים דרך מצוותיך, שנה שתסיר שנאה וקנאה מבינינו, עבדך באגודה אחת, ועתה מונה אלוהינו על רחמך רבים, אנחנו בטוחים, על חסדך אנחנו נשענים, חסדך אנחנו נשענים, לסליחתך אנחנו מקווים, כי אתה השם רחום וחנון, ירק אפנו חסד ומרבה להיטיב, ומנהיג את העולם כולו במידת חסד ומידת רחמים. כתוב בתורת משה עבדך יאמר, אני אעביר כל טובי על פניך, קראתי בשם אמונה לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. ובכן מה נהדר כהן גדול, בצאתו בשלום מן הקודש, כהחלמה כבואה בעטרת, כהודה כשורה בכותרת, כנופך באפוד מודעת, כיהלום בחושן נודעת, כשפי זוהרת בעיש, כשוהם בעמו תשייש, כסוחרת ממולאה במכתם, כפתחדה משובצת בחותם, כברקת זיו הוד זורקת, כרמד מאוד מברקת, כירח בילו בחבורתו, כזה שם בגבורתו, כחמק חווה מעוני, כקדוש כמלאך אמוני, כתוב כשפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כמלאך השם צבאות הוא. אשרי עין ראתה כל אלה, אלו למשמע אוזן, דאבה נפשנו, אשרי עין ראתה ארץ צבי וגוי אחד, וכן גדול עזור, בשנת זהב אחד, אנחנו בגלותנו, שמנו יום אחד, לדרוש אל אלוהינו, ולעבדו שכם אחד, אלו למשמע אוזן, דאבה נפשנו, אשרי עין ראתה, בעמוד סגנים שניים, וכן גדול בהשליך פור, על צעירים שניים, אנחנו בגלותנו בארצות גויים שניים, ובאנו ליחד שם אל בלבבות שיניים, אלו למשמע אוזן, דאבה נפשנו, שעין ראתה הקרב שלושה, וכן גדול לוחש ודויים שלושה, אנחנו בגלותנו רצנו במילים שלושה, צאן יוצרנו, לבקש ושמו לקדש שלושה, אלו למשמע אוזן, דאבה נפשנו, שעין ראתה דרת עבודות ארבע, כהן גדול אדום, שמלות זב ארבע, אנחנו בגלותנו נפוצים בכל ארבע, שם לא חללנו, שבלנו עול ארבע, אלו לשמע אוזן, דאבה נפשנו, שעין ראתה מכונות
תביא לו תחמש, כהן גדול משרת, בכלים נעים חמש, אנחנו בגלותנו מתענים בחמש, מתפללים היום ליל תפילות חמש, וכן היה לעין, מחמד כל עין, עוונותינו ועוונות אבותינו, יחריבון אבינו, פשענו יריחו קצנו, אבל זיכרון דברים תכפרתנו, עינו נפשנו תסליחתנו, אתה אמונה אלוהינו. חרב מקדש ובטלה עבודה, גלו בידוע לפנקה שלנו לא אשם ולא אישים, לא בדים ולא בלולה, לא גורל ולא גחליש, לא דביר ולא דקה, לא היכל ולא הרמור, לא בעד ולא בידוי בשם, לא זבח ולא זריקה, לא חטאת ולא חלבים, לא טהרה ולא טבילה, לא בית בית הבחירה ולא ירושלים, לא בית הבחירה ולא יער לבנון, לא כפורת ולא קרובין, לא לבונה ולא לחם הפנים, לא מזבח ולא מנורה, לא נתיחה ולא נסכין, לא סולת ולא סמים, לא עולה ולא עבודה, לא פרוקת ולא פרחתת, לא ציון ולא ציץ נזרק קודש, לא חידה ולא קטנמון, לא ריח סמים ולא ריח ניחוח, לא שי ולא שלמים, לא תודה ולא תמידים, אבל תתלנו אמונה אלוהית יום כיפור מזית וסליחת אבונה זה, תמיקה כל זה, יום שהוא אסור באכילה ושתייה, ברחיצה ושיחה, בנהלת הסנדל, תשמיש המיטה, יום הדיר בימי שנה, יום שתמחול בו את כל חטאותינו, תכפר לנו את כל עוונותינו, תעביר על כל פשענו, כתוב בתורת משה עבדך, כי ביום הזה יכפר עליכם, טהר אתכם מכל חטאותיכם, בני עמוני תטהרו, ונאמר קחו עמכם דברים, ושובו אל עמוני, אמרו אליו, כל תישא עוון, וקחתו, ונשלם עפרים שפתנו. ישמם על ציון, בעוונות אבותינו, לא מקדש ולא כהן, כפר על עדתנו, הבאנו דברים, תחת קורבנותינו, ונשלמה, פרים שפתנו, חרב מקום שבטי, שמם בית תפארתי, אפס ענן כתורתי, ומזבח אין איתי, לא נשאר בלתי, תפילתי בגישתי, סמירי ובושתי, כמו בידעתי, תשוב תרחמנו, תכבוש עוונותינו, ונשלמה פרים שפתנו, נרפס ונדלח, רצל טוב וסלח, שבעתם תצלח, כתורת ממולח, מרב כופר תשלח, לכל עוון נאלח, חטאתם תסלח,
כי על שעיר מפולח ואת רצון עינינו, ואל תבגה עינותנו ונשלמה פרמסי פתנו. אלוקינו נקותנו, תאיר אורנו, תבנה חלנו, תגדור גדרנו, תדגל דגלנו, תדרך עלינו, תופיע בתושנו, תבעד בעדנו, תזרז ידוננו, חטאתנו, טהר טומאתנו, תיישר יוקשנו, תכבס כתמנו, תלבב ליבנו, تمحل معالنو، تنسيح نتسحنو، تنكي شمتنو، تسلاح سلو فينو، تعابير عابونينو، تفرد بشاينو، تصدق تسيب اوتينو، تقوميم قيالينو، ترتسرح حشينو، تشعي شماتينو، شمات فلتينو، تتأبي تحناتينو، تفلات كلها مقام إسرائيل. אלוקינו לגאוותנו, עול עוונותינו, יום הכיפורים הזה, יום סליחת העוון הזה. ביום מקרקון הזה, מחי בעבר פשענו מנגד עיניך. כאמור אנוכי ומחי פשעיך למעני, חטאותיך לא אזכור. ונאמר, הייתי חעה בפשעיך, וכי ענן חטאותיך, שובה אלי כי גאלתיך. ונאמר כי ביום הזה אכפר עליכם, טהר אתכם כל חטאותיכם, פני אמונה תטהרו.